את מה שאתה. אביהו. אביהו, סתכל. יאללה. אביהו, אתה יכול לדעת. אחי, תראה חצי רגל שלי באוויר. על אביהו? באמת? ברקע הכי מעניין. אולי אני כזה בן טוב. תסתכל אותי. תסתכל, אריאל. תבוא לנעלי ניצה. אימא'לה. ברגע הכי מלחיץ. כן. אחי, תראה אותי, אם אני נופל אני מת. אתה תהיה ככה. אבל אם אני הולך לצד הזה אני מת. אני לא רוצה שהטלפון שלי יורד. אני מעדיף שהטלפון של... אני מעדיף שהטלפון שלי יורד מאשר שאני אורד. אוקיי. טלפון אפשר. טלפון אפשר לקנות, חיים אי אפשר. משפט הגיוני אמרתי. מה יש לך, אריאל? אריאל, אתה לא פרקוריסט. מחליקה. מבטיח אני הייתי יכול פשוט להחליק ולא לרדת. זה כבר על דקת סרטון, רק אומר. אביהו, זה יכול להיות טוב, אבל טיפה יותר תנופה. הוא מתכנן את זה. יואו, זה המדרגה. יאללה, סע. מאמינים בך. אביהו, הוא הכי טוב בכיתה. אביהו מתפלל.